פרק ט"ו. ויאמר שמואל אל שאול, אותי שלח אדוני למשחוך למלך, על עמו על ישראל, ואתה שמע לכל דברי אדוני. כה אמר אדוני צבאות, פקדתי את אשר עשה עמלק לישראל, אשר שם לו בדרך בעלותו ממצרים. עתה לך והכית את עמלק, והחרמתם את כל אשר לו, ולא תחמול עליו, והמתת מאיש עד אישה, מעולל ועד יונק, משור ועד שה, מגמל ועד חמור. וישמע שאול את העם, ויפקדם בתלאים, 200,000 רגלי, 10,000 את איש יהודה. ויבוא שאול עד עיר עמלק, וירב בנחל. ויאמר שאול אל הקני, לכו סורו רדו מתוך עמלקי, פן אוסיפך עמו, ואתה עשית חסד עם כל בני ישראל, בעלותם ממצרים, ויסר קני מתוך עמלק. ויח שאול את עמלק מחבילה בואכה שור אשר על פני מצרים. ויתפוס את אגג מלך עמלק חי, ואת כל העם החרים לפי חרב. ויחמול שאול והעם על אגג ועל מיטב הצאן והבקר והמשנים ועל הכרים ועל כל הטוב, ולא אבו החרימם, וכל המלאכה נמבזה ונמס, אותה החרימו. ויהי דבר אדוני אל שמואל לאמור, ניחמתי כי המלכתי את שאול למלך, כי שב מאחרי, ואת דברי לא הקים, וייחר לי שמואל, ויזעק אל אדוני כל הלילה. וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר, ויוגד לשמואל לאמור, בא שאול הכרמלה, והנה מציב לו יד, ויסוב ויעבור, וירד הגלגל. ויבוא שמואל אל שאול, ויאמר לו שאול, ברוך אתה לאדוני, הקימותי את דבר אדוני. ויאמר שמואל, ומה כל הצאן הזה באוזני, וכל הבקר אשר אנוכי שומע? ויאמר שאול, מעמלקי הביאום, אשר חמל העם על מיטב הצאן והבקר, למען זבוח לאדוני אלוהיך, ואת היותר החרמנו. ויאמר שמואל אל שאול, הרף ואגיד עליך את אשר דיבר אדוני אלי הלילה. ויאמר לו, דבר. ויאמר שמואל, הלא אם קטון אתה בעיניך, ראש שבטי ישראל אתה. וימשחך אדוני למלך על ישראל, וישלחך אדוני בדרך, ויאמר, לך והחרמת את החטאים את עמלק, ונלחמת בו עד כלותם אותם. ולמה לא שמעת בקול אדוני, ותעת אל השלל, ותעש הרע בעיני אדוני? ויאמר שאול אל שמואל, אשר שמעתי בקול אדוני, ואלך בדרך אשר שלחני אדוני, ואביא את אגג מלך עמלק, ואת עמלק החרמתי. ויקח העם מהשלל צאן ובקר ראשית החרם, לזבוח לאדוני אלוהיך בגלגל. ויאמר שמואל, החפץ לאדוני בעולות וזבחים? כי שמוע בקול אדוני, הנה שמוע מזבח טוב, להקשיב מחלב אלים. כי חטאת קסם מרי,
ואבנו טרפים הפצר, יען מאסת את דבר אדוני, וימאסך ממלך. ויאמר שאול אל שמואל, חטאתי, כי עברתי את פי אדוני ואת דבריך, כי יראתי את העם, ואשמע בקולם. ועתה, סנה את חטאתי, ושוב עמי, ואשתחווה לאדוני. ויאמר שמואל אל שאול, לא אשוב עמך, כי מאסת את דבר אדוני, וימאסך אדוני מהיות מלך על ישראל. ויסוף שמואל ללכת, ויחזק בכנף מעילו, ויקרע. ויאמר אליו שמואל, קרע אדוני את ממלכות ישראל מעליך היום, ונתנה לרעך הטוב ממכה, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להנחם. ויאמר, חטאתי, עתה כבדני נא נגד זקני עמי ונגד ישראל, ושוב עמי, והשתחוויתי לאדוני אלוהיך. וישוב שמואל אחרי שאול, וישתחו שאול לאדוני. ויאמר שמואל, הגישו אלי את אגג מלך עמלק, וילך אליו אגג מעדנות, ויאמר אגג, אכן שר מר המוות. ויאמר שמואל, כאשר שקלה נשים חרבך, כן תשקל מן נשים אמך. וישסף שמואל את אגג לפני אדוני בגלגל. וילך שמואל הרמתה, ושאול עלה אל ביתו גבעת שאול. ולא יסף שמואל לראות את שאול עד יום מותו, כי התאבל שמואל אל שאול, ואדוני ניחם, כי המליך את שאול על ישראל.